לכולם וברוכים הבאים. שלום. שחר, איפה אתה? אני יצאתי דרך השער שהיה מאחוריי. שער שהיה מאחוריך? אני הלכתי לראות הכחולות. לא יודע מה אתה מדבר בכלל. שיט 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 אני מתעסק... שיט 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 איפה אתה? אני באחת... אני הולך לכיוון טירה כזאתי. נכון? שחר, לך ספאון. טוב. נו, מה זה? שיט, אני לא יכול. שיט. אני נמצא באחד העמקים, נפלתי מאיזה הר. עכשיו אני תקוע כאן. יופי, כבר אני מקבל את הדברים שלי. לקחתי בכלל? יופי. הנה, קיבלתי את הדברים שלי. את הגולדסורד קיבלת? ואת ה... את ה... את ה... נו. איך קוראים לזה? קסדה מלהב. עכשיו עלה לי. גבר. שיט. אז מה עצבן שאי אפשר לשבור פה בלוקים? למה? אם היה אפשר לשבור את הבלוקים זה היה סתם קאקי. אז אנשים היו מתקרמפרים באדמה. שמעתי ברק, וראיתי ברק, וכל הדברים פה. או בייבי. איזה דברים? מה אתה מדבר? נו מה, אז אי אפשר לעלות פה. יאללה. יאללה. או בייבי. יש עליי גם אוכל. אני נמצא איפה שכל הצ'אסטים בספאון. חזרתי. טוב, אני בא. לך, תחזור. תודה. רגע, אני לא בא. עוד מעט אני אבוא. תשאר בספאון. תשאר, כי עוד 3 דקות הבליצטר. מה זה בליצטר? עזוב, אתה מטומטם. הנה צ'אסט. עמד, קוסטון סורד. אה, קרוב. רוטסורד. יש גולדסורד, גם. אני בא. טוב, אני בא לספאון. איזה מסכן מי שהיה צריך לבנות את המפות האלה. כן. כמה זמן, אתה יודע כמה זמן לוקח לשים צ'סטים. ובמיוחד את המפה הזאת, איזה ענקית. ראש שקות. בוא, אני עומד על הצ'סט הכי גבוה. רגע. יש פה 2 עצים, יאללה בוא ניקח, עכשיו יהיה לי 26. יש פה 3, יהיה לי 27. יש לך אוכל? בשבילי? יש לי רק אוכל אחד. זה נחס איתך, תבדוק בכל הצ'סטים. אני רעב. שיט, זה לא כשר. שכחתי שאוכל לא מבושל מרעיב אותך. היי. היי. יאללה. עד כמה זמן? דקה. בוא נחכה פה. איפה אתה? אין אתה. בוא נרד לספינה. לא רוצה, אני מחכה פה, תבוא איתי, בוא. לאן אתה הולך? היי, יש כאן צ'סט. לא לקחו אותה! יש פה מי שם אוכל? תן לי. רוטן פלאש. תביא לי, זה גם טוב. גם אני רעב. לי אין כלום, תביא לי. אני לא מביא לך את הכל. אז תביא לי קצת, מה היה קמצן? שיט, לא, נפלתי. תביא לי, אין לי חיים. הכל תביא לי. תביא לי הכל. זה כל מה שהיה לי. נשבע לך. אני צריך לעשות אותו ג'נריישן. מה זה ג'נריישן? כאילו שאני ממלא את החיים שלי, החכם. אקספי, פאו! בוא, איפה אתה? בוא, אני בכיוון הסירה. בוא איתי לסירה. אנחנו נחכה בסירה. לא, אני לא מחכה בסירה. תחפש בצ'סטים למטה, אני אחפש בלמעלה.
חיפשתי בלמעלה, אין כלום. בלמעלה? יו, אתה מטומטם, באמת שאתה מטומטם אבל. בצסתי למטה בספאון. היי, אוכל! אני רוצה אוכל, תביא לי אוכל. יש לי 8 לבבות, תביא 4 לבבות. הנה, אני אביא לך את ה... אני אביא לך לחם. אני אקבל אוכל לא מבושל, טוב? תביא לי, נו. הנה, כך, יש לי שתי ברד. יאללה, תביא לי. ואני לוקח את זה. 2 על 1 לא מבושל, מה אתה חושב? תודה, מה? יופי. איזה חרב יש לך? לי? גולד. היי. היי, 3 איירון, יש לך סטיק? כן. תביא סטיק. היי, לא אפשר שאתה... תביא סטיק. הנה, אז תן לי גם איירון סורד. אז תן לי אותה. יש לי גולד סורד, זה הרבה יותר גרוע. שיש. שקט, שערה, תרגיע. שטיק שיים, הרגו אותי. יש, רציתי את זה. בוא. מה בוא? בוא ללובי 4. אני לא אצא, אנחנו 3. מה זה? שאני, כשאני יוצא, כשאתה יוצא, אני יוצא גם. כשאני יוצא, אתה לא. עוד 25 שניות אנחנו מסיימים. 25 שניות. דד מת, שחר, חמודי. יש לי גם גולדן אפל. יש לך גם גולדן אפל. מה כל כך מעניין? גולדן אפל. איזה משחק. נחש איפה אני. כבר חוזרים? יאללה.